שלום לכולם. היום נלמד כיצד ניתן לייצר תאום דיגיטלי על ידי השימוש בכלים כלי התוכנה של MathWorks, MATLAB וסימולינק. בעזרת המידול של התאום הדיגיטלי נראה איזו, מה נוכל ללמוד מכך ואיך נוכל בעצם לטייב את המערכת שלנו, לבצע לימוד מכונה. עבור predictive maintenance, עבור reinforcement learning וכדומה. ובהמשך נראה אילו דרכים יש לנו לבצע בעצם deployment של המודל שלנו, של התאום הדיגיטלי לגבי המערכת הסופית, ככה כחלק מהגישה של model-based design של MathWorks. אז בואו נתחיל. בראש ובראשונה, בשביל מה אנחנו בעצם צריכים את אותו תאום דיגיטלי? בין אם אנחנו מסתכלים עכשיו על מערכות מכניות, ובין נסתכל על מערכות שהן סטטיות מבחינת החישובים, ולמצוא תדרי מערכת וכדומה, המטרה היא, בסופו של דבר, היא כפולה. אחת, לוודא את פעילות המערכת על ידי הזרמת נתונים מהמערכת האמיתית על גבי הסימולציה. בצורה הזו אנחנו נוכל לעשות כל מיני פרדיקציות ונוכל לוודא האם התכנון שלנו הוא מיטבי. דרך נוספת היא בעצם על ידי אותו תאום דיגיטלי נוכל להבין איך המערכת עלולה להתנהג, או במידה והיה לנו איזה קרש לא צפוי, נוכל להבין מדוע היא התנהגה בצורה הזו, וכך בעצם נוכל לטייב את המערכת עבור מערכות העתידיות ופיתוח עתידי שלנו. אז אני רוצה להראות לכם ככה דוגמה קצרה של מבחינת ההבנה מה זה תאום דיגיטלי מול מודל רגיל. אז אם במודל רגיל אנחנו בעצם נבצע תכנון, בראש ובראשונה נחשוב על איזה קונספט, נפתח את המודלים הספציפיים שמעניינים אותנו, בין אם זה מודל הבקרה, pre-processing של הדאטה וכדומה, נגיע בעצם לפרוטוטייפינג למוצר עובד. כמובן, השלב הבא של פרוטוטייפינג זה להגיע למערכת עובדת מלאה. כאשר המערכת עובדת בצורה מלאה, כמובן אנחנו נצפה שהיא תעבוד בהתאם למודל שלנו, אבל זה פחות יעניין אותנו בשוטף, כי אנחנו נוכל גם לעשות פרמטר טיונינג על גבי המערכת, שזה מה שקורה בפועל, ובפועל נשכח מהמערכת הדיגיטלית שלנו. כאשר אנחנו נבצע תאום דיגיטלי, אנחנו פשוט מעבר לאוקזלרי מודל, מעבר לתתי מודלים, אנחנו נבצע מודל מלא, שמתאר בצורה כמה שיותר מיטבית את כלל המערכת, כאשר בסוף, ברגע שלנו מערכת עובדת, אנחנו נצטרך בעצם לחזור אחורה אל המודל, ולוודא שהמודל שלנו מותאם למערכת. השלב הזה עד כמה שהוא נראה טריוויאלי, שכבר יש לנו את זה במודלים שאנחנו עושים היום, הוא לאו דווקא כזה טריוויאלי, ואנחנו גם נראה מדוע. כאשר אנחנו דיברנו על אותם טיונינג של הפרמטרים שעושים על המודל, אנחנו כמובן נצטרך שהסימולציה עצמה תדמה אותם, ואם עכשיו לצורך העניין מידלנו מנוע והוא לא מתנהג כמו שהמערכת האמיתית, אנחנו נצטרך עכשיו לבוא ולמדל את המנוע בצורה יותר מפורטת. לכן אנחנו בפועל נוותר על אותו שלב שנקרא פרוטוטייפינג, כי אנחנו נעבוד בצורה שלמה, אנחנו נרצה שהם יהיו זהים מבחינת הסימולציה אל המודל הסופי. קצת איזה דוגמה שיהיה לנו בשביל להראות מה המטרה של תיאום דיגיטלי. חברת חשמל בניו זילנד בעצם רוצתה לדעת מה, בשביל שיהיה לה נצילות מקסימלית על הגריד וכמה שפחות redundancy שיהיה בשוטף. הרי מי שלא יודע, בשביל שיהיה לנו מספיק חשמל בבתים, חברת חשמל מייצרת הספק שהוא כמו הנדרש ומעבר, ככה שלא יהיה פחות, שלא יהיה מחסור בפועל, ובשביל זה הם צריכים להיות במספיק יתירות, שגם אם הולכת להם איזה תחנת כוח, איזה גנרטור, שמספק ספק כזה או אחר לגריד החשמל, אז הם על ידי אותה נפילה, הם יכולים להיות בטוחים שהם נמצאים על הסייף סייד, ולא כמו ששמעתי את סמנכ"ל חברת חשמל אומר השבוע, בזמן העומס חום, שהוא מקווה שיהיה טוב. אז על ידי זה שהם ייצרו עכשיו
תאום דיגיטלי, הם יכולים לחזות את הצריכות בבתים, להבין בעצם האם יש להם מספיק תפוקה לתת, והאם יש להם מספיק רידנדנסי למערכת על מנת לצורך נפילה. אז מה הם בפועל הם עשו? הם דוגמים את הגריד, בעצם את התדר של המערכת, בודקים אותה, משווים אותה לתוך המערכת הסימולטיבית שלהם, במידה והמערכת, עד שהיא זהה, הם בעצם צריכים לעשות לה טיונינג, כדי לוודא שהמערכת היא מספיק טובה עד כדי threshold מסוים. ברגע שהיא מספיק טובה, הם בפועל מריצים את המודל סימולציה הזה, אחת לחצי שעה, כדי לוודא שהם עומדים בדרישות. מצד אחד יש פה אופטימיזציה, חיסכון באנרגיה, שאנחנו לא מייצרים אנרגיה מעבר לנדרש. מצד שני, אנחנו יכולים להיות בטוחים שאנחנו נמצאים ברמת השרידות הנדרשת. אז זו דוגמה אחת של שימוש בתיאום דיגיטלי. אז כמו שאמרתי, בהתחלה דוגמים את המידע שיש לנו מהגריד, מעדכנים את הסימולציה, ובפועל מה שאנחנו יכולים לבצע זה אופטימיזציה למערכת ופרדיקשן בשביל לדעת כמה צפי לגידול עתידי של המערכת, במידה ויש לנו קרש, איך הוא משפיע לי על המערכת וכדומה. אז כשאני מדבר עכשיו על כל ה-workflow של תאום דיגיטלי, זה מתחיל ברמה של מודל סימולציה, ברמה של רכיב הקצה. כשאנחנו מדברים בתקשורת, בין אם זה PLC, בין אם זה embedded שנמצא לנו על המערכת הסופית, ואנחנו רוצים לעבוד ב-real time, בחישובי real time. אז יש לנו גישה אחת שבעצם אומרת תחזוקה מונעת. נניח שיש לנו זרם גבוה מדי במערכת, אנחנו נרצה בעצם לקבל נורה ולטפל בזה, שזה נמצא במערכת. יש לנו גישה נוספת שהיא בעצם predictive maintenance, שאנחנו בעצם לוקחים את כל הדאטה שלנו ומשערכים איפה אנחנו עתידים להיות בעוד שנה. אז אם אני עכשיו אומרים לי, פעם אחת לשנה אני צריך לעשות טיפול לאוטו, או X קילומטר, למה לא פשוט לקחת את כל המידע שאני אספתי ממערכות הקצה, אני יכול לנתח אותם על מערכות קלאוד כאלה ואחרות, ועל ידי כל ה-workflow שמטלאב תומך בו, בין אם זה מטלאב סימולינק, ייצור קוד, לעבוד עם קפקא או איבנט אב של אג'ור, ועד הסוף בעצם לעבוד על ה-HPC, אני יכול לבוא ולשערך את ההתנהגות המערכת שלי בעוד שעה, שבוע ועוד חודש, לדעת האם אני צריך לעשות טיפול מונע, ואם כן ומתי. אז קצת אתגרים שאנחנו נראה אותם היום, כיצד אנחנו יכולים לבנות תאום דיגיטלי, אנחנו נראה כמה גישות שונות, בעצם עדכון של התאום הדיגיטלי, שהוא יהיה זהה למערכת האמיתית, לעשות סקיילינג למערכות שלנו, למערכות הקצה, בין אם במערכות IoT וכדומה, וכמובן deployment, שאנחנו נראה מה האפשרויות שיש עומדות ברשותנו. את הדוגמה היום אני בעצם יראה על מערכת שנמצאת במשרדים של MathWorks, שיש לה בעצם טנק שמכיל נוזל מסוים עם שתי משאבות, ברז סולנואידי וברז שהוא סקיילבילי, שאפשר לשלוט עליו ורוצים לבדוק מהו הלחץ במערכת. את הדבר הזה נשלט על ידי מערכת שהיא PLC, בעצם הבקר, שזה טוב לנו כי אנחנו יכולים לדגום את הנתונים ב-real time, לראות את המערכת ובעצם להשוות אותה לאותו תאום דיגיטלי. ואת ה-HMI כמובן אנחנו נרצה שהוא יהיה זהה לגוי שיצרנו. אז בואו נראה קצת את המערכת איך היא עובדת. אז יש לי בעצם תקשורת שאנחנו נדבר עליה כבר, שאני יכול לשנות פרמטרים, בעצם לכתוב את הפרמטרים, במקרה הזה משנים את הפתיחה של הברז, ואפשר לראות שהתאום הדיגיטלי שלנו הוא עבר ממצב של blockage, זה אומר שיש לו חסימה של, שיש לו לחץ גבוה. בעצם הוא עבר למצב של נורמל, זה אומר שיש זרימה נורמלית, כי הלחץ ירד במערכת, ואנחנו משערכים בפועל את הפתיחה שהתקבלה, ואנחנו נראה את כל התהליך הזה עכשיו בדוגמה שלנו. אז אם אנחנו מדברים על מידול של תאום דיגיטלי, אפשר להתחיל החל מרמה של תכנות, MATLAB, C, Python, או כל שפה אחרת.
לכדי מידול פיזיקלי, ובסוף יש אפשרות בעצם להחליף מערכות בכל מיני transfer function, או כל מיני מערכות שהן data driven, מערכות AI וכדומה. בדוגמה היום אנחנו נשתמש בכלל האופציות הבאות, אנחנו נבצע estimation לפרמטרים, נשתמש ב-neural network, נמדה בצורה פיזיקלית, ואנחנו נראה איך זה בא לידי ביטוי בעבודה עם MATLAB. קצת על מידול פיזיקלי למי שלא מכיר, יש לנו בעצם ל-MathWorks מספר דומיינים ראשיים, חשמל, fluids, multi-body זה גוף קשיח, כאשר יש לו בעצם בלוקים שהם מראש מובנים למדל את המערכות, מנועי סטפר, יש לנו אפשרות להשמש בווריאנטים, כל מיני פולטים שאפשר להזריק למערכת. אז מאוד נוח, והדיוק פה הוא יותר גבוה ממערכות נומריות, כי בעצם מידול פיזיקלי זה אומר שאני מצפה לתת תגובה מצד אחד ולקבל פידבק לראות איך הוא משפיע. אם אני דוחף קיר, יש לי עליו את הכוח שמופעל עליו בחזרה, שבמידול נומרי הדבר הזה לא מיוצג, אלא אם כן ייצגתי אותו בצורה ריקורסיבית. אז המערכת שלנו, כמו שאמרנו, יש לנו את ה-PLC שאנחנו מדברים במקרה הספציפי הזה בתקשורת מודבאס, יש אפשרות בהמון סוגי תקשורות שונות, שונים. במקרה הזה יש את ה-Instrument Control Toolbox שתומך בתקשורות מודבאס, רק צריך להגדיר את ה-IP, בין אם זה במטלאב, או להשתמש באפ של מודבאס שקיים למי שיש לו את ה-Instrument Control Toolbox. ברגע שיש לי את זה, אני יכול לדגום ולהבין איך המערכת עצמה מתנהגת לצורך השוואה לאותו תאום דיגיטלי שאני בניתי. השלב הבא שאני ארצה, בעצם יש לי את התאום הדיגיטלי שמדדתי אותו. אתם יכולים לראות שיש לי פה בכחול את המדידה, ויש לי פה בכתום את הערך הסימולטיבי. אני כמובן ארצה שהם יהיו זהים. אז פה במקרה הספציפי הזה, אנחנו נשתמש בדיזיין אופטימייזר. שנייה. שמה שבפועל הכלי הזה עושה, אנחנו בעצם נכניס לו כל מיני פרמטרים שהם ברי שינוי, שאנחנו לא בטוחים ב-100% בערכים שהכנסנו. התנגדות של המנוע, במקרה הספציפי הזה, זה הדיאמטר של הברזים שיש לנו. אז נתתי פה ערכים התחלתיים של 9, בפועל אני נתתי לכלי הזה, לכלי האוטומטי, אמרתי לו בעצם כרגע רק שני פרמטרים, אז זה מאוד קל לשערך, אבל אפשר לעשות את זה גם עם עשרות פרמטרים, כמובן שיהיה לו יותר קשה להתכנס, יש פה כל מיני מתודות של אופטימיזציה שונות, וכל זה בשביל לעשות עדכון לסימולציה שלנו שהיא תתאים למודל האמיתי. כמובן שאחרי שביצענו את זה, אני צריך לבצע עוד ניסויים, לוודא שאכן אלו הם הפרמטרים שנותנים לנו את התוצאות, חוזרות ונשנות. אז ברגע שזה בוצע בפעם הראשונה, וגיליתי מה הפרמטרים הרלוונטיים, אני עכשיו ארצה להפעיל את המערכת שלנו ולראות שאם אכן היא עובדת. אז אם אתם רואים פה את הכפתור הזה שנקרא ה-Estimate, הכפתור הספציפי הזה, אנחנו בפועל משחזרים את אותה אופטימיזציה, את אותו חיפוש פרמטרים שביצענו בשלב הקודם, ייצרנו פה סקריפט בשביל אוטומציה, ועכשיו אנחנו יכולים לראות שהשיערוך פה, הוא חושב שהברז פתוח ב-66.5%, בפועל הפקודה שלו, מה שאנחנו קוראים מה-PLC הוא 70% פתיחה. מה שאומר שיש לנו עדיין צורך לעשות תיאמות למערכת, המערכות האלה הם כמו, כשמם כן הם, הם בעצם הן צריכות להיות מדויקות. אנחנו בתור המהנדסים נחליט מהו ה-threshold הרלוונטי מבחינת המפתח טעות שלנו, האם זה מספיק טוב לנו או לא. אז זה צריך לחזור חלילה, עד שנגיע למערכת שהיא מדויקת. את הנושא הספציפי הזה של predictive maintenance, אני לא ארצה להרחיב, יש וובינר של עמיתה שלי, לורן, שיופיע באתר של Systematics, לגבי השימוש ב-predictive maintenance, אני רק רוצה לגעת בכמה נקודות. זה בעצם כלי שנעזר בדאטה שהקלטתם שקיים לכם במערכת, כל מיני תקלות שקיבלתם, מה בעצם הוביל למה. ובמקרה הזה, אחת הסיבות העיקריות לייצר תאום דיגיטלי, זה בעצם לייצר פיילרים. הרי אנחנו לא רוצים להקים מערכת ולייצר לפיילר בשביל לראות איך היא מתנהגת. אנחנו נעדיף לעשות את זה בסימולציה, יותר זול, יותר מהר, ואפשר להגיע לכל מיני פרמטרים שלא היינו מגיעים אליהם בצורה אחרת. אז אם אני מסתכל על הכלי הזה בעצם אפשר לנו לקחת דגימות, לעשות
לעשות ניתוחים, ניתוחים סטטיסטיים כאלה ואחרים, בשביל למצוא את אותם, את אותם פרמטרים שמשפיעים לי לנקודת הכשל הבאה. כמו שאמרתי לכם, אני לא רוצה להיכנס לזה יותר מדי, מזמין אתכם לצפות בוובינר של אורן. בסוף, בפועל, אם אנחנו מדברים על פרדיקטיב מיינטננס, המטרה היא בעצם לקבל שערוכים. במקרה הספציפי הזה בצד שמאל אתם יכולים לראות כל מיני דגימות וניסויים של מערכת שבעצם ביצענו, וככל שעובר הזמן והמודל שלנו האמיתי מתקדם, אנחנו יכולים לראות איפה הוא מתקרב, כאשר ה-X'ים זה נקודת הפיילר שלי. כאן יכול הנראה, אני ארצה לתת לי נקודה מסוימת של threshold מסוים, כמו שאתם יכולים לראות בצד ימין, מתי לעצור בעצם לקבל, לעשות תיקון למערכת, כדי לחזור לאותה נקודת ההתחלה מבחינת התקינות של המערכת. הדבר הזה, אם דיברנו על רכב שצריך לעבור אחת לשנה טסט, או אחת ל-X קילומטרים, טיפול, הדבר הזה יכול לתת לכם בצורה חכמה בעצם הבנה של איפה אתם נמצאים בכל רגע נתון, ומתי לעצור ולגשת למוסך לתקן, לאו דווקא בצורה רוטינה שהיא לאו דווקא נכונה. אפשרות נוספת של שימוש בתאום דיגיטלי זה אימון של מודל. מה שאתם יכולים לראות פה זה מודל של רכב, שכאשר יש לו סביבה שיוצגה במנוע אנריל, למדל את הסביבה, ובעצם לאמן את, את אותה מערכת נוירונים שלי, בגישת reinforcement learning של DDPG, כאשר פה למעלה אתם רואים את הסביבה של המנוע אנריל, למטה אתם יכולים לראות את הפידבק שמתקבלת, שה-close loop שלי מקבל, מכאן, כאשר הרכב עצמו הוא מודע לנו פה בסימולינק, לא במידול פיזיקלי, בפיור סימולינק, בצורה נומרית, שבעצם מתאר את המערכת, איך היא מגיבה, איך היא מגיבה להיגוי, להעצה, להעתה, ובעצם על ידי זה נוכל לראות האם המערכת היא תקינה. כמובן, תאום דיגיטלי הוא הכרח עולם הזה, כי אחרת אתם לא רוצים להריץ עכשיו מיליוני שעות רכב בשביל לעשות את הלימוד מכונה, מה גם שאם עכשיו אתם עושים לימוד מכונה, אתם לא רוצים שיהיה תאונה חס וחלילה עם רכב, ולכן השלב הראשון שלכם לבצע בעצם את הדבר הזה בצורה סימולטיבית, להבין כמה, לוודא שהרכב מגיב בצורה תקינה, על מנת להתקדם לניסויים אמיתיים. אז דיברנו בעצם מהם האתגרים הראשונים, בעצם איך לבנות את המודל הזה, ואיך להדכן את המודל בלייב אל מול המערכת. בואו נראה איך עכשיו אפשר לעשות deployment של המערכת, ואיך אפשר לעשות לדבר הזה scaling. אז אם נחזור לשקף הקודם שדיברנו בו מבחינת הסקיילינג, נתמקד כרגע בצד השמאלי של המערכת של המערכות ה-real time, לצורך העניין, embedded, ה-PLCים למיניהם, אנחנו בעצם נתמקד, אז יש לנו אפשרות לייצר קוד ברגע שתכננו עכשיו בקר, שעובד בצורה כזו או אחרת על הברז החשמלי שלי, אני יכול לעשות לזה deployment, כמובן תעשו את זה scaling up, את המערכת AI שלי שעשיתי לרכב, אני יכול לעשות לזה deployment על חומרת הקצה, אם זה GPU, אם זה embedded, ובעצם כמובן לראות איך היא מתנהגת. ברגע שהיא מתנהגת בצורה שהיא לא תקינה, היא חורגת מהנורמה, מאותו threshold שכיוונתי אליו, אני ארצה להוציא פלג החוצה, בעצם לבדוק את המערכת, כי יש לי שם בעיה. אם דיברנו על הנושא של הפרדיקציה, כי חלק מהנושא של הפרדיקטיב מיינטננס, יש לנו אפשרות בעצם לייצר פרדיקציה ל-GPU. כמובן הדבר הזה אפשר לעשות לו deployment, HDL, GPU, C, בצורה יחסית פשוטה אשר מהאפליקציה. היתרון הוא שזה ברגע שאתם עושים את ה-deployment, אתם מקבלים את זה מהמודל העדכני. ברגע שראיתם שהתאום הדיגיטלי שלכם השתנה, אתם עכשיו בתהליך פיתוח, אתם בעצם מערכת מדור שני, אתם יכולים בעצם לעבוד עם אותה מערכת, לעשות deployment מחדש, והכל בעצם נשמר, מה שנקרא model-based design, אנחנו עובדים בהתאם למודל, ככה שהוא חי ביחד איתנו, ביחד עם המודלים. השלב הבא שנדבר זה בעצם כל הניתוחים העתירי דאטה שלנו, בין אם זה עכשיו לרוץ על שרתים, ניתוחי IT כבדים. כל הנושא הזה, יש לנו
ב-MathWorks המון פתרונות של deployment. אז אם לקחנו את הפרמטרים של הפרמטרי הקצה, וניתחנו אותם בפרי-פרוסס בעזרת מחשב שקיים, כמובן יש אפשר להשתמש ב-MPS, במטלאב פרודקשן סרבר, או בכל מיני עזרים שונים שנתמכים, על מנת לעשות פרוסס על הדאטה הזה. השימוש ב-MPS הוא יכול להיות טוב אם אתם עובדים בתדירות של תגובה של אחד שנייה, פחות או יותר, בהרץ, כלומר לקבל פידבק, לעשות עיבוד נתונים ולהחזיר. ברגע שאתם רוצים לעשות ניתוח קצת יותר כבד של דאטה של חצי שעה לצורך העניין, ולבדוק איך הוא עובד ברשתות מורכבות, להריץ עליו בעצם סימולציה מחדש, לראות שהדאטה מתפקד בצורה נכונה, זה כבר יעובר לשלב שהוא יותר כבד, כאשר אנחנו נרצה לעבוד בצורה פרללית על השרתים בענן. בצורה הזו, אם יש לנו, דיברנו על סימולציה ולאו דווקא על מערכות הקצה, אני אוכל להריץ מספר מנועים שונים, או לדגום ב-IoT מספר מנועים שונים, לראות איך הם עובדים, ולקבל את ה-remaining useful life של אותם מנועים, בשביל להבין איפה הם עומדים בהתאם למערכות החזקה שלהם. אז ככה לסיום, אני מקווה שלמדתם קצת על Digital Twin בעולם של MathWorks, איך ניתן ליישם אותו. אני ממליץ לכם, לכל מי שמעוניין, לחקור קצת יותר, יש פה מספר רפרנסים שאתם מוזמנים להקליד אותם בגוגל בשביל להיכנס וללמוד. מי שמעוניין קצת בשפה העברית, יש לנו באתר של Systematics הרבה דאטה, המון וובינרים שימושיים שיכולים לעזור לכם בשביל לפתח מערכות, לאו דווקא בעולם של תאום דיגיטלי. כמו שאתם יכולים לראות, סיימתי פה את העולם של דאטה אנליטיקס, שיש לו עמוד שלם של איך ניתן לעבוד עם הדאטה, וכמובן יש קורסים בסיסטמטיקס, בעידן הקורונה הם גם מגיעים בצורה של אונליין. זה הכל, אם יש למישהו שאלות, אני שנייה אסתכל. אוקיי, אז יש פה שאלה, מהו המטלאב פרודקשן סרבר ואיך אנחנו משתמשים בו? אז המטלאב פרודקשן סרבר זה בעצם כלי נוסף של MathWorks, שבעצם מאפשר לכם בצורה לעבוד על הקלאוד. אוקיי, לא מדבר עכשיו על Azure, AWS, על כוח חישוב כבד, אני מדבר בעצם על כוח חישוב, הוא מאוד מותאם למערכות ה-IoT, שברגע שאתם רוצים לשדר מידע לרשת האינטרנט, ולא לנהל את זה בעצמכם, אז תוכלו להשתמש בו כדי לעשות חישובים, עוד פעם, לא מאוד כבדים, ברגע שזה יותר כבד, כדאי להתקדם הלאה לכיוון ה-AWS, Azure וכדומה. שאלה נוספת, לגבי הוובינר של הפרדיקטיב מיינטננס, כמו שאמרתי, זה לורן, המיטה שלי עשתה, זה עתיד להיות באתר אינטרנט של סיסטמטיקס בשבוע הבא. אוקיי, אז תודה שהשתתפתם, מקווה שהיה לכם מעניין, ויום טוב.